אני לא מוצא שעשו עליי סרט, רק אם זה מחזק אנשים. ניצחתי לנצח, גמרתי לגמור, אני נער מתאר מכל הקדמים. המסע של מתניה התחיל עוד לפני שנולד, פגישת חודשי ההתמודדות של אמא עם היפרמדיס קשה. קוראים לי מתניה כי אני מתנה מהשמיים. פסקסתי בגיל 8 חודשים, ואז 4 פעמים רצו לעשות לי MRI, וכל פעם העליתי חום. בסוף עשו לי MRI, וגילו שיש לי קיארי כמו טוביק. מזל שעשו לי MRI, כי אחרי זה לא ידעו שיש לי קיארי, וזה היה יכול להיות מסוכן מאוד. שני אחים, אותה תסמונת נדירה, זה לא גנטי. בכל זאת, מתניה וטוביה יד ביד צעדו לבדיקות. כאן בדיוק היינו שאמא קיבלה את התשובה של ההחמרה ב-MRI, ואני לא יודע מה מחכה לי. מקבלים החלטה שיהיה ניתוח מוח, עד שלא מקבלים ברכה מהרב איידל. והרב איידל אומר שנלך לרב פיזר. הרב פיזר שנעשה ניתוח מוח כזוברמן. יארי זה משהו שהצלחת יותר גדולה, כאילו זה, הצלחת יותר גדולה הזאת, זה יותר גדול. אם אני מבטיח לך, יש לי נמלים בתוך הרגל. היה לי נמלים ונסעתי למיון. גם במיון אני אוהב לקרוא. אני שומר על מצב רוח. עשו לי בדיקות כואבות, אבל חלק לא. אני עושה עם סבתא אומנות, הכימת רפאל. יצאנו לצלם את מתניה אמיתי. לא ידענו מה מחכה לנו רגע אחרי. מתון, למה אנחנו מצטלמים עכשיו? למסיבת הודיה? לא מסיבת הודיה, למסיבת מתניה. אין דבר יורד מן השמיים, אין דבר יורד מן השמיים. מחכים לניתוח. ולבינתיים כאבים הולכים ומתחזקים. וכשאני לא יכול ללכת, אני נוסע עם אורקי. בהצלחה. אין דבר יורד מן השמיים, אין דבר כי הכל לטובה. ככה אני עושה חיים בפורים. אני רוצה שתכירו אותי גם שאני משתולל, לא רק שיש לי כאבים. מתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רע. השם מתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי רע. טוב. קרן כמו שלבשתי, לא מוכן. אני עושה מספחים במקום לחשוב מה מחכה לי. אני עושה עם אמא ציורים, משחרר את הלב ואת הפחד. עם ישראל ריגש אותנו כל כך. יותר מ-800 אנשים מכל רחבי העולם התפללו איתנו. עליתי למיטת הניתוח כמו גיבור ולבד. אני לא מפחד מהניתוח כי זברמן הוא מותי.
מתפוצץ בטיטול. אני משתחרר מהטיפול נמרץ. אני נס מעורף, ג'יפ חשמלי וקרטורול חשמלי. אחרי 48 שעות שאסור לי לקום מהמיטה, קמתי לחיבוק של אמא. יצאתי לאכול עם אמא, שאלתי אותה מה יקרה אם אני אפטר. הפחד למות זה פחד חדש בלב שלי, אני לא מכיר אותו. תודה על המתנות שהבאתם לי. עזרתם להתגבר על הכאב. זה חיים, המעגד של אבא, הוא בא לבקר אותי. רציתי לראות את פיצה הצלקת. אמא, זיברמן עשה את הדברים מקום. הוא לא יודע לצייר, הוא יצא מהקווים. במצוותיו ותגובה. על מצוות אמן. ברוך תודה מלך העולם שהחיינו וקיימנו ונאמנו. עברו 3 ימים, אז אני מתחיל פסיכותרפיה. תרבי את זה. שם סבורה, חופי להגיד, חופי להגיד. השם יסבורה, חופי להגיד, ונאיביג ותמיר זן אורגית, אז וזן נוחן נוחית, נוחן נוחית, נוחן נוחית, נוחן. אני אבא בסליה כזה. ומה אתה רוצה לברך? את כל מי שהתפלל עליי על הניתוח. את כל מי שהתפלל עליך על הניתוח? מה אתה רוצה לברך אותו בבא סאלי הקדוש? שגם הוא יזכה להיות צדיק. אני צריך ללכת עם כובע של חבשת רוח. אתה יודע איך קוראים למה שקורה פה עכשיו? קוראים לזה נס. נס גלוי. זהו, עכשיו יש לי. מביא לאבא חיבוק שהוא בא לשחרר אותי. האחות החמודה סוף סוף מביאה לי את מכתב שחרור. תודה רבה למי? להכין פה. על מה? על זה שאני משתחרר. כן, איך אתה מרגיש בגוף? מאוד כיף. וואו! חסדי השם יזמור לתודה. אין דבר רע יורד, אין דבר רע כי הכל אלוף אלוף אלוף. ככה אני חי שבועיים עם תרופות. אני עדיין צריך להחדיק את הראש. יצאנו להליכה יומית? כן. תעשה שלום לכולם. רגע, אבל למה אתה עושה סטנדאפ כשאתה שוכב? ככה. אתה חלש? לא. אתה חזק? כן. ברוך השם, תגיד תודה להשם. אני מתחיל להתאמן עם אמא בזריקות כדור. הדקתי נר שבוע לפורתי. סוף סוף מורידים את המשחקי כאבים. אני לא יכול להיכנס למים, מישהו רוצה פה להחליף איתי חיים. המסע שלי עוד לא נגמר, אני מחכה להיות בזיל לגמרי. אין דבר רע יורד מן השמיים, אין דבר רע כי הכל לטובה. איי איי שאין דבר רע, אין דבר רע יורד מן השמיים, אין דבר רע, אין דבר רע יורד מן השמיים, אין דבר רע, אין דבר רע יורד מן השמיים, אין דבר רע כי הכל לטובה. אין דבר רע
כי הכל, הכל לטובה.